אביגדור, נגד יוסף לפיד, בעד מיכאל מלכיאור, בעד עמרם מצנע, בעד בנימין נתניהו, חברי הכנסת שיהיו עוד 5,000 יהודים מרוקפים בין רפיח לבין הים לבין הרצועה עם מיליון, עם 2 מיליון, 2.5 מיליון ערבים? ואז מה? שכן יצטרך ללכת לבית של השכן שלו בתוך טנק? מכונית הספארי המשוריינת. פעם הובילו ככה חיילים בלבנון, היום זה האוטובוס לנצרים. דחוס בפנים, אבל דרך הפתח האחורי אני מצליח לצלם את החיסוף, החממות והפרדסים שנעקרו למען הביטחון. ההרגשה בתוך המשוריין היא כמו בנסיעה לירושלים הנצורה במלחמת תש"ח. אתה מרגיש בך כחייל בקרב בעצם? כל עם ישראל חייל, גם אתה בירושלים חייל שאתה מסתובב באוטובוסים. אתה גם כשאתה הולך למסעדה בתל אביב או בדיזינגוף אתה חייל. כל עם ישראל חייל, אנחנו במלחמה, רק אנחנו לא מבינים שאנחנו במלחמה. צריך ללחם בטרור, לא ללחם ביהודים שלנו, לגרש אותם מארצם. אני אומר לך, אני מרגיש כמו בספארי בלבנון. אתה תיכנס לנצרים, אתה תרגיש כמו בתל אביב, כמו בכל מקום אחר. היום בבוקר בשעה 5:36 בדיוק אני התעוררתי עם פיצוץ אדיר של קסאם שנפל בו. קסאם? קסאם שנפל בו ביישוב. ואת זה אריק שרון, אני לא מבין למה את זה הוא לא מוציא. אותנו צריך להוציא בגלל שעלינו מפילים קסאמים, אנחנו זורקים קסאמים על עזה. שיוציאו את עזה, למה אותנו? שמע, הדברים שרואים מהכיסא שלו לא רואים מנצרים. שבו שישב בכיסא שלי בבית מדרש ואז הוא יראה את האמת. החיים הטובים בנצרים. לרגע נדמה לי שאני בסביון או ברמת אביב. שוכח שאני על אי בים של שנאה, ורק צהל חוצץ בינינו למאות אלפי הפלסטינים שמעבר לגדר. אבל כאן דין נצרים כדין תל חי. טוב למות בעד ארצנו. יש אנשים שאין שום דבר בעולם שבשבילו שווה לוותר על החיים. אין שום דבר שהוא מעל רצון שלהם פשוט לחיות. את מוכנה אבל... למען ארץ ישראל לוותר על החיים? כן. בגלל שארץ ישראל זה לא איזה שהם גושים של אדמה. ארץ ישראל זה בעצם עם ישראל. זה אותו דבר. בגלל שאין כזה דבר עם בלי ארץ. ארץ ישראל זה גם תורת ישראל, זה הכל, זה כוליותנו. אנחנו לא איזשהו משהו תלוש במציאות. ולכן, ברגע שלוקחים מרכיב אחד, לוקחים את הכל. את רוצה ששלושה מיליון אנשים יהיו תחת המגף שלנו? משועבדים בעצם? חוטבי עצים ושואבי מים? זה לא נקרא משועבדים, זה לא נקרא חוטבי עצים ושואבי מים. הדבר היחיד שמפריע באפשרות הזאת, זה שאנשים חושבים שזה שייך להם.
ברגע שמבינים שזה לא שייך להם, אלא זה שייך לנו. 3 מיליון יחשבו שזה לא שייך להם? זה לא הולך לפי מספרים. הכמות כאן היא לא מכריעה. אבל בינתיים מה שיש לנו זה טרור ועוד טרור ועוד טרור. בינתיים זה לא נוח, זה הכל. אם אני מחפשת נוח, אז אני באמת אנסה להתחמק. זה רק לא נוח. רק לא נוח? דם נשפך. דם נשפך. 1,000 אנשים מהצד שלנו, 3,000 פלסטינים נהרגו, מאז האינטיפאדה השנייה, במשך 4 שנים האחרונות. מאז האינטיפאדה השנייה, אבל האינטיפאדה השנייה קמה, האינטיפאדה השנייה קמה אך ורק, בגלל שהם התחילו להרגיש שאנחנו נחלשים ויש סיכוי שאנחנו ניסוג. כל הדם הזה שנשפך, הוא נשפך בעקבות הרצון שלנו לוותר על חלקים מארץ ישראל. את רק מבטיחה לנו מלחמה. הפתרון בינתיים לא הביא לאף אחד משהו אחר. שרון מבטיח הינתקות, פינוי גוש קטיף, אבל כאן נמשכת תנופת הבנייה. משלימים את הקמת בית הכנסת החדש. הדמוגרפיה לא מטרידה פה איש. אם אין עולים מארצות הברית, נביא אותם מתאילנד או מסין. You're from Beijing? עם ישראל מנצח, הציונות מנצחת. כאן, בעוד כמה שנים, חוץ מנצרים, יהיו עוד 2-3 יישובים. אני אומר לך את זה שוב, אל תראה אותי כי עוזה. אני אדם עם רגליים על הקרקע, ריאליסט, מפוקח. אנחנו מנצחים בגדול. כהיסטוריון אני אומר לך את זה. מסתכל על 120 שנה, התחלנו במתי מעט, בחברון, ירושלים, צפת וטבריה. עוד מעט נהיה מתי מעט. לא חביבי, במדינה כאשר 3 מיליון ערבים פלסטינים יהוו כאן רוב. על מה אתה מדבר? ויש לנו שתי אפשרויות. 2 מיליון. או שלא ניתן להם בכלל זכויות ונהיה דרום אפריקה. לא, לא, זו טעות חמורה. שתהיה כאן מדינה דו-לאומית. חיים, 2 מיליון עולים חדשים בדרך אלינו, על מה אתה מדבר? מאין? וואה. מי רוצה לבוא לארץ? מוקד טרור. אני מכיר 5 מיליון שמוכנים לבוא לכאן. רק תן להם לבוא. רק תגיד לי מאין. מאין? רק בני מנשה, זה 3 מיליון. שמעת על בני מנשה? אלה יהודים או שהחלטת שהם יהודים? יהודים לחלוטין, כמוך וכמוני. הבנתי. אולי אפילו יהודים ממך. השוויה הדמוגרפית ניתנת לפתרון. ניתנת לפתרון מוחלט. לא מדינה דו-לאומית. שום מדינה דו-לאומית. מדינת ישראל מן הירדן ועד הים. יהודית לחלוטין. והפלסטינים ישקטו או שהטרור יימשך? מי שירצה להיות כאן גר תושב, לקבל את הזכויות המינימליות, אהלן וסהלן. מי שלא? מי שלא, לא, לא יהיה כאן. טרור. לא יהיה כאן. המשך הטרור. לא, לא יהיה כאן. הרצפט שלך, טרנספר? טרנספר, בהחלט טרנספר. טרנספר, אני לא מתבייש בזה, בעיניי טרנספר זה לא מילה גסה. רזי אבו ג'יה בא לפגוש אותי במחסום ארז. רזי ואני מכרים ותיקים. לפני יותר מ10 שנים בימי אוסלו הכנתי עליו סרט. איש החזית העממית שישב 17 שנים בכלא הישראלי השקיף אז בלי אשליות על חיילי צהל המתקפלים מעזה. הוא ידע היטב שהסיפור לא נגמר. זו נצרים. תסתכל. גם היום, 10 שנים אחרי הסרט ההוא, רזי לא השתנה. לא הוא ולא דעותיו על השכנים שמעבר לגדר. אני לא רואה שום אפשרות לחיות בדו-קיום עם אנשים כאלה שרואים בנו, אנחנו בני המקום, כן? כזרים. עד כמה אפשר להחזיק משטר של אפרטהייד בתוך הארץ הזאת? עד כמה? זה בלתי אפשרי, בלתי אפשרי. והם מכשירים את הקרקע לדבר שאני באמת חולם עליו, לחיות במדינה אחת. אבל לא לפי קו מחשבתם. לחיות כולנו כאזרחים שווים. ישבתי איתו אז בדיר אל בלח וצפינו מקרוב אל כפר דרום, מטרים ספורים מן הרעפים האדומים. רזי לא הסתיר לרגע את שנאתו למתנחלים. אני חושב שזו זכות לגיטימית של עם שנכבש ללחם בכל הגילויים של הכיבוש. וזה הגילוי הבוטה, הייתי אומר, הפושע של הכיבוש. התנחלויות. אנשים פשוט זורקים את האנשים מבתיהם ומקימים על הריסות הבתים האלה התנחלות כמו כפר דרום. חזרה לחורף 2005. אני נוסע עם שלה שורשן לביתה הישן בכפר דרום. גם עליה הכנתי הסרט. זה היה לפני 10 שנים. היא עברה טרגדיה כפולה. בעלה, דורון שורשן, נהרג בידי מחבלים מעבר לגדר, ליד דיר אל בלח. שנה אחר כך נפטרה ממחלה פתאומית ביתה טל, בת 6. שלום. דורון,
קבור במרכז. הילדה שלך קבורה כאן, ברצועת עזה. הבית שלי. הבית שלי, כמו שבניתי פה את הבית שלי, ככה גם את הבית עולמים. גם אנחנו נקבר פה. המחשבה שאני אצטרך להוציא את הבת שלי מפה היא בלתי אפשרית מבחינתי. מעשה מאוד מאוד קשה. אני לא רואה איך בן אדם יכול להוציא מישהו מקבר ולעבור את התהליך הזה עוד פעם. זה לעבור תהליך של אבל מחודש. אחרי שאתה 10 שנים מנסה להתקדם ולהרים את הראש שלך, את מישהו בא וזורק אותך בחזרה, ואתה גם לא מבין למה. מילא הייתי מבינה למה. הבית מלא זיכרונות. יש מישהו? זה דירה של שירות לאומי עכשיו. ביי. זה היה החדר של הבנות שלי. וואלה, יש פה דברים שנשארו מהם. טוב, יאללה. רוצה להמשיך כאן לוחים לאחרת ערב. יד השולחן עם הילדים. אומנם שלה שיקמה את חייה ועקרה לירושלים, אבל ליבה נשאר בכפר דרום, והיא שותפה מלאה במאבק חסר הפשרות של חבריה נגד ההינתקות. זה תמימות לחשוב שאם לא תהיה כפר דרום, והלוואי והייתי יכולה להגיד לך, אתה יודע מה, קח צ'אנס, בוא נוריד את גוש קטיף ונראה מה יהיה. אבל זו תמימות לחשוב שאם לא יהיה גוש קטיף, אז יהיה לך שקט בירושלים. אני חיה בעיר הבירה, עיר הבירה של המדינה, וילדים שלי לא נוסעים באוטובוסים. אני משמשת כנהג הסעות. אם זה נראה לך נורמלי... נראה לי נורמלי ששל השושן, אחרי שהיא שילמה את כל המחיר הזה, לא רוצה תצטרף שעוד... למחנה השלום. אני הצטרפתי למחנה השלום. אני האימא של מחנה השלום. רק המחנה שקורא לעצמו מחנה שלום, הוא מחנה תמים. אני לא רוצה להגיד טיפש. הם באמת חושבים שהערבים הם חושבים כמוך, שהחיים זה ערך עליון. הערבי בשבילו האדמה היא שווה יותר מהכל. גם לשל השורשן האדמה חשובה יותר מהחיים. לא נכון. זה בכלל לא נכון. אם הייתי יודעת בוודאות, אבל אין לי פה עם מי. תני צ'אנס לשלום. אז אני אתן, אז אני מוכנה. לא בכוח. בוא, אני מוכנה. לחלק את הארץ. אני מוכנה לא לתת את הארץ, אני מוכנה קודם כל שלום תמורת שלום. קודם כל נפסיק את ההרג. את לא מוכנה לתת להם את המינימום, את הזכויות הלגיטימיות שלהם. אני מוכנה לתת להם חינוך, אני מוכנה לתת להם בריאות, אני מוכנה לתת להם ביוב. כמו לשחורים בדרום אפריקה. לא נכון, אבל שיהיה אמון. תן לי שיבנה אמון. אין אמון אם אתה לא נותן להם את המדינה שלהם. זה לא נכון. אתה יכול לתת להם את כל הזכויות הפנימיות שיתנו לבן אדם את הרגשה שהוא בן אדם ולא יתו שמסתובב. ומה עם זכויות לאומיות? רגע, תוכיח את עצמך. למה אתה רוצה שאני אתן משהו שאני אין לי שום אמון? בן אדם שרק עסוק כל היום בלרצוח. איך אפשר לתת לילד 10 שקל או 20 שקל שילך ויתפוצץ במחסום? איזה אדם אכזר צריך להיות? ואל תגיד לי שזה קשור לייאוש. מה זה קשור לייאוש? אם אני מיואשת, אני שולחת את הילדים שלי להתפוצץ? איזה זה מיואש? אני מחנכת את הילדים שלי לחיים. תסתכל לאיזה מצב הם הגיעו, שאימהות מתאבדות, שילדים קטנים שולחים אותם להתאבד. אתה לא מבין שיש לך פה עם של רוצחים? כפר דרום הוא יעד מבוצר. ליד הכניסה אני סופר לא פחות מ4 טנקים המשפרים עמדות כל הזמן. הבתים מוקפים חומה, מגדלי שמירה ועמדה מבוצרת, וממנה תצפית אל דיר אל בלח, עזה וחאן יונס. השמירה עלינו בשוק חאן יונס הדוקה עד מחנק. אני מוקף שרשרת אנשי ביטחון פלסטינים המבקשים שלא נדבר עברית, פן יזהו אותנו, אבל האנשים בשוק מגלים מיד שהגיעה הטלוויזיה מישראל. בשביל מה הם באים לגור פה בעזה? לא מבחינה אידיאולוגית. הם באו לחיות באמצע הערבי. זה לא המקום שלהם פה. המקום שלהם בתל אביב. מאמינים שהארץ שלהם. מאמינים. גם אנחנו מאמינים שכל הארץ זה שלנו. אני עבדתי 20 שנה בתל אביב, והיינו כתובים עם היהודים. ואנחנו רוצים לחיות ביחד. כולנו רוצים לחיות ביחד. אבל הם זורקים בומבים על הבתים שלנו, על הילדים שלנו. מה ששרון עושה, מוציא את היהודים
גוש קטיף, זה טוב? כן, כן, כן. זה אדמה שלנו, והוא צריך להוציא את כולם. אין אמונה, אין אמונה. אנחנו יש לנו אמונה. הישראלים פוחדים. נו, ממי מפחדים? ממי מפחדים? מכן. למה מפחדים? רגע, רגע, רגע. זורקים קסאמים. אם הוא יורג ילד שלי, מה אני אעשה לו? תגיד לי. מה אני אעשה לו? אם הוא לא יורג בן שלי, אני חייב ביחד. אם הוא יורג בן שלי, גם אני צריך לעשות לו אותו דבר. في سلام بكون هناك بس يسلم هذا ان ضربته من عندكم حنضرب من عندنا هذا هذا لا محال عنه احنا نموت وانتم لا ما بصير امبارح للصراحه بين طفله طالعه من المدرسه ايش جرمتها البنت هذه احنا ضربنا اني نوسع من جوش كتيف ليروشلايم 100000 אנשים אני כמעט משתכנע שאת החומה הזאת אפילו שרון לא יוכל להפיל. הם מדברים על אהבה, אבל כולנו יודעים שאם לא באהבה, זה ילך בשנאה, ואולי חלילה במלחמת אחים. אני מאשדוד. אני אחטוף את הקסאמים אחרי שהגוש יתפנה. אתה מבין? באשקלון פה הדודים שלי יחטפו את הקסאמים גם כן. אז מה ההבדל? אז שאני אתקדם לרמת אביב? אני אתקדם לרמת אביב, ואחר כך מה? יעבירו את אשדוד גם כן. אתה יודע שגם אשדוד על אדמה כבושה. אז את אשדוד יחזירו, ואז מה? ככה הלאה. צריך להתפשר. אבל לא כשאנחנו בעמדת נחיתות. אני לא אוהבת את עזה, אני לא רוצה שהילד שלי הזה ישרת בעזה, אבל בעמדת כוח. לצאת בעמדת כוח ולצאת חכם, לא ככה. ככה לא עושים את זה. לא מקפלים, לא שוברים, לא הורסים ולא רומסים את הכבוד של האנשים. וכבוד צריך להראות לנו, להראות להם שיש לנו. הדבר היחיד שיש להם זה כבוד עצמי ואמונה, הם מאמינים. למה שאנחנו לא נראה שאנחנו מאמינים בצדקת דרכנו? ואנחנו מאמינים, וזה מה שצריך לשדר לעם, לא ההפך. במידה ולא תתפנו, נאלץ להשתמש בכוח. בעוד כולם מדברים על גוש קטיף, החשש הוא שהקרב הגדול על ההינתקות יתחולל דווקא כאן, בצפון השומרון. תתלשו את הילדים שלי מהידיים שלי, אני לא יודעת עכשיו איפה הם, איפה בעלי, וביום הפינוי חס ושלום זה עלול להיות יותר גרוע, ביום הפינוי רבותיי ישפך פה דם. בינתיים נמשך מפעל ההתנחלויות במלוא הקצב, עוד משפחה ועוד אחת, מחזקים את המעוז לקראת הפינוי. באת עם משפחה חדשה? בן משפחה מרבבה, כן. ואתם הולכים להוריד אותם פה? כן, הם באים לגור פה. לחזק את היישובים קצת. וכולם מדברים על הנתקות. נכון, ואנחנו קולטים משפחות. ומה יש לנו כאן? אנחנו קולטים משפחות, כל הזמן. אנחנו כל הזמן קולטים משפחות. זה כבר משפחה השנייה השבוע. גורם ממשלתי תומך בכם? לא. שום גורם ממשלתי לא תומך. משרד השיכון סגר את הברזים לגמרי. והבית הזה זה מעשה בית של משרד השיכון. ברגע שיש לנו מישהו שישפץ בית, אנחנו מכניסים. עוד מעט יבוא יגיד לך מה שהורדת, תרים שוב חזרה. אבל זה גם טוב. לך לא אכפת, מה? מה זה לא אכפת? זה כואב, אבל אין מה לעשות. ראש הממשלה יחליט שיפנו, אז יפנו מה נעשה, מי אנחנו? ביתם של בני הזוג רוזנבלט הוא מבצרם. יאללה, בואו. מקום בהחלט לא נעים, לאורחים בלתי רצויים. איזה פחד. מה זה? כל החיים שלנו זה פה. כל החיים שלנו זה פה. אפשר לבוא ולקחת אותנו כמו בגבעתיים ולהגיד לנו תלכו מפה? יוצרים מאיתנו, רגע אחד, יוצרים מאיתנו כאילו שאנחנו שדים. רוזנבלט, עזבי את גבעתיים, עזבי את גבעתיים. תקחי ערבים מסכנים או מאום אל פחם ותגידי לא את אותו דבר. אני רוצה לשמוע את כל אבירי השמאל, מה הם יגידו באותו יום? זה היה ממילא שרצו. מה הם יגידו? ההחלטה היא החלטה גזענית. בגלל שאני יהודי, מנסים להוציא אותי מהבית שלי. לא יעזור לאף אחד כלום. הם עושים חבל ארץ ללא יהודים, זה מה שהם אומרים. החוסר ההיגיון הזה, שאתה יודע מה, אתה אומר, אנחנו רוצים היפרדות. מה זה היפרדות? זה לקחת ערבים לשים בצד אחד, לקחת יהודים לשים בצד אחד, אבל זה לא מה שנעשה. מצד אחד הולכת להיות מדינת פלסטינאית, ומצד שני הולכים לעשות מדינה יהודית, שאומרים שיהודית, שתהיה מדינת כל אזרחיה. אז איפה המדינה, איפה הבית הציוני במדינת ישראל? בוא נעשה החלטות, אני מוכנה לקחת מדינה מחר בבוקר. אני ארוז את הדברים שלי בלי לקבל תמורה.
מחר בבוקר אני אורזת את הדברים שלי, אני הולכת לגור באום אל-פחם, אום אל-פחם שיעברו לגור פה. תמיד לי, יש שם בתים יותר טובים מהבית שלי. נכון. יש שם מובילות פי עשר יותר טובות מהבית שלי. זה בכלל כיף להיות פלסטיני. כל הערבים עוברים למדינה ערבית, כי הם ממילא מביאים כל הזמן הזדהות פלסטינאית, אז בבקשה שיעברו למדינה פלסטינאית, אנחנו נקבל את מדינת ישראל בחזרה, כמו שהייתה מההתחלה, ובזה נגמר העניין. עם היפרדות? זה נקרא היפרדות. לקחת את כל הערבים לשים בצד אחד, לקחת את כל היהודים לשים בצד שני, אין ערבים בצד הזה, אין יהודים בצד הזה. אבל אי אפשר לעשות את זה חצי-חצי. עשו לך קבלת פנים, אבל הדלת נעולה ואתה לא יכול לפתוח אותה. אולי זה סימן משמיים? ש? שלא, אתה לא צריך לחזור הנה. שארץ ישראל נקנית בלי סורים? שמה? מה לעשות? תגיד לי, מה מביא אותך, הנה? תררם הגדול שהולך. על זה שמדברים שצריך להחזיר או לתת, יותר נכון להגיד. ומבחינתנו זה לא מקובל. אתה שומע את זה? שמע איתי. לא מפריע לך? לא, פירוש לא. ממש לא. שאתה כל כך קרוב? הם כרצונם, אנחנו כרצוננו, אני לא מפריע להם, ממש לא. באותה מידה גם אנחנו יודעים להתפעל ואנחנו מתפללים. מסתכל קצת בדאגה לשם, יש לך ילדים? לא, יש לי 3 ילדים ברוך השם והרביעי בדרך ואני לא מסתכל בדאגה. אתה יודע כמה שזה מרגש? אין לך מושג. זה הציונות שלנו, הם שידברו ואנחנו נכנס משפחות. ארץ ישראל מיישבים רק עם הרגליים. שלי היא שמישהו שכח אותי. שמו אותי פה, מכרו לי חלום ענק. ויום אחד אני מגלה שמישהו לקח את החלום הזה, זרק אותו בצד, ולא רק זה, הוא גם לא רק שהוא לא מוכן להקשיב לי, הוא רוצה לזרוק אותי מפה כמו פליטה. אנחנו בהחלט מרגישים אזרחים סוג ב'. אני מרגיש מאוד מבוזה. סתיו אחרון ביישוב קדים בצפון השומרון. דוד ודינה ומזל השלימו עם גורלם והתפנו מכאן בשקט. עכשיו הם נלחמים על הכבוד האבוד, וכמובן גם על הפיצויים. תחשבו רגע מה הייתם עושים במקומם. את העצים האלה, תסגל את העצים האלה, אני יכול להעביר לאיזשהו מקום. אני אחיה עוד אי פעם מספר שנים כדי לראות עצים בגובה כזה? אני אסף בוט, אני בוכה הרבה, אני... לא רק בלילה, גם ביום. מה גנבת? קלמנטינות. הנה קלמנטינות. זהו, אתה יודע? זה הבית של דוד, אבל זה הבית שלי, אני לא גנבתי. זה לא יהיה לך בעיר. כל עץ פה אני שתלתי. כל עץ. אני הייתי חוזר ב-12 בלילה מעבודה, עם פרוז'קטורים, הייתי עובד פה בגינה. כן, כל העצים האלה, כל העצי פרי האלה, כל העצי נוי האלה שאתה רואה פה. זה הכל, שמע, 17 שנה, זה... אני לא יודע מה אני אעשה. איפה תבנה את התופעה? אני לא יודע, אשתי שואלת אותי כל יום מה נעשה, אני אומר לה, אני לא יודע, לא רוצה לחשוב על זה. לא יודע, אני אחשוב על זה בבוא הזמן. כשאני אקבל את המכתב עם תאריך פינוי, אני אתחיל לחשוב. כרגע אני... אני לא יכול להתעסק עם זה, כי ברגע שאני אתעסק עם מה יהיה הלאה, אני אפסיק להשקוט ואני אפסיק לטפל בעצים ואני אפסיק... לא רוצה! חבר'ה, ידעתם, ידעתם שהיום הזה יגיע. בסדר, נו, אז... האמת היא שלא ידענו. התעלמתם. לא ידענו, אם היינו יודעים, אולי היינו... האמנתם לגוש אמונים. את יודע מה, אני לעיני רוחי ראיתי מדינה פה, לידי, בשם פלסטין, כשהם אזרחי פלסטין, ואני אזרח ישראלי, ואנחנו חיים יחד, הרי מה המשמעות של שלום? אתה מוכן לגור בפלסטין? אני מוכן לגור בישראל. מה זה פלסטין? אני לא... אתה יושב על אדמה פלסטינית. בסדר, יש, תראה, בשלום, הרי כמו באירופה, כשיש שלום, אז גבולות פתוחים. אני לא קיבלתי אף פעם מושג של שלום עם כאלה גדרות וחומות ומגדלים. זה לא שלום מבחינתי. מוכנה לתת הבית שלי. בתמורה לשלום, בתמורה לזה שהילדים שלי יוכלו לחיות פה במדינה עוד הרבה שנים, ולחיות טוב, בלי לפחד לנסוע באוטובוס, בלי לפחד לעלות למונית. בוודאי שכן. אני אין לי ויכוח לגבי הרעיון הגדול במקרו, מדינת ישראל צודקת. אם אני גידלתי ילדים בתוך בית לתפארת, שמבחינתי בשבילי זה ארמון, אתה היום לוקח את הארמון הזה, נותן לי צריף ואומר לי, את חייכי, זה בשביל השלום. כאילו מה, אתה גם אונס אותי, גם רוצה שאני אחייך, אבל עשו לי משהו. זה בדיוק העניין. לצאת בזה. עכשיו, פורטים את זה, זה נשמע נורא טוב, שאתה לוקח את הכאב שלי ואתה פורט אותו בשקלים. בכסף. זה נשמע נהדר. זה נותן לגיטימציה לכל השמאל. הנה האוכלי חינם, הפרופלורים האלה, באמת היו שם עד ליום הפינוי. לא, אני פורט את זה לשקלים. אתם פורטים את זה לשקלים. לא, לא. אני לא פורטת לשקלים.
אבל אני רוצה שיהיה לי לאן ללכת מפה. אני סתם אזרח קטן, שחי את החיים שלו בשקט, לעולם לא ראו אותי, לעולם לא שמעו אותי, לעולם לא ביקשתי שום דבר מאף אחד, וזה בסדר לעשות לי את מה שעושים לי. וזה אפילו מותר לכעוס עליי שאני בחיינית. בגוש קטיף מתכוננים לפינוי. עמליה וניסים דבקים אמנם בווילה שלהם בניסנית, אבל עימות עם חיילי צהל חס וחלילה. השניים מתלווים אליי למסע אל העבר, אל הצריף שבו התחילו את דרכם לפני 20 שנה. טיול נוסטלגי, סימולציה של התנתקות וסיור פרידה אכזרי. אתה עוקר אנשים מתוך השורשים שלהם ואתה מתכנן להם תוכניות בלי שהם יהיו שותפים לתוך. אף אחד לא שאל אותנו, רוצים לעקור אותנו או לא. אנחנו היהודי הנודד את כל החיים שלנו? אם המקום הזה ככה נראה היום הרוץ, כן? שלא נגעו בו, יד לא נגעה בו, מה יקרה כשיפנו, כשאנחנו נפנה את המקום שלנו? מי ישמור על המקום הזה? את לא יכולה להגיד לך, אני מאוד, כאילו, קשה להתבטא עכשיו. עמליה, זה למען השלום. איזה שלום? איזה שלום, איזה הסכם. אתה רואה הסדר? איזה הרגשה? הרגשה? איזה הרגשה הזאת? הרגשה של בגידה. בגדו בי. עם שאין לו היסטוריה, אין לו עבר, אין לו עתיד גם כן. אבל אתה צריך לצפות לעתיד יותר טוב. העתיד שלי? העתיד שלך מה? מה שאתה אומר לי... העתיד שלי זה המדינה שלי. העתיד שלי כל הזמן להילחם. הם מפוצצו אותנו, אנחנו נפוצץ אותם. אנחנו נחסל אותם, הם יחסלו אותנו. זה מה שאתה אומר. לא. מה אתה אומר? יגיע הזמן שיהיה שלום. יגיע הזמן מתי? אבל הם יהיו. מתי? תגיד לי עוד 10 שנים. תגיד לי עוד 20 שנה. תגיד לי שהילדה שלי שהיום בת 3, שהיא תהיה בת 30. אבל תגיד לי זמן, מה אתה אומר? עדיין לא נביא ולא בן נביא אנוכי, ואני לא יודע מתי יהיה שלום. אבל עצם המודע של מדינת ישראל... מישהו צריך לעשות את הצעד הראשון. מישהו צריך לנסות ל... על מה? צעד ראשון עשו. השאלה היא עוד כמה כמו ה-900 שהלכו עד היום, ילכו עד שאנחנו נשכיל להבין שצריך באיזשהו מקום להתפשר איתם. אין מה לעשות. 900 משפחות יושבות ובוכות. ואיפה הם? הם גרים בהתיישבות? לא גרים בהתיישבות. איפה הם קרה כל הפיצוצים האלה? הם לא גרים בהתיישבות, אבל הפיצוצים האלה קורים בגלל כל ההתיישבויות. למה אתם משאים אותנו? אין שום פתח, אין שום דרך שאנחנו מנסים להגיע אליה. כי אנשים כל הזמן אומרים, לא, שהם יעשו קודם. לא, שהם ייתנו. לא, שהם יפסיקו. בואו נעשה אנחנו צעד אחד קדימה. ונראה מה יהיה. אני הולך עם רזי אבו ג'יאב לאורך חומת הבטון הענקית. היא מגינה על נווה דקלים. היא איננה מגינה על בני שבט המואסי. אלה יושבים כאן על החולות, לא יכולים לשוב לביתם שעל שפת הים בשטח הישראלי. האנשים האלה הלכו לרופא, לסידורים, לקניות בח'אן יונס, חזרו, והמחסום סגור. גברים, נשים וילדים תקועים כאן ימים ושבועות, ממתינים לשווא לחסדי צהל. רוצים לתקור על המחסום? מה קורה? אנחנו יש לנו עכשיו חודשיים פה. מה זה? על המחסום. חודשיים אנחנו פה על המחסום, מחכים בשביל... נגיע לבית שלנו, לא הגענו לבית שלנו, עד עכשיו. למה סוגרים, אתה חושב? אני לא יודע. לא סוגרים אותם, אני לא יודע. לא יודעים אנחנו. אנחנו רוצים להיכנס רק לבית שלנו. אנחנו לא רוצים, רוצים לחיות. אנחנו כל יום בני ג'הנה ובנוגע זה מה אתה שאיף, זה היק בולדנה ורמל ול... عرامل زي هيك وزي ما انت شايف يعني لأن احنا قلنا 4-5 سنين هالقطعة الحال هذا واحنا نفس الشيء نيجي هنا ونتبهدل ومحدش أصلا نتابع حالنا لا شارون ولا أبو مازن ولا أي واحد حينفعنا ولا أي مخلوق على وجه الأرض حينفعنا حتى أخبارنا ما حدا بيسأل عنها لا أبو مازن ولا شارون لا أوضاعنا هي هي عن تفاح ما تغيرتش هي هي عن المجد والهم هو هو كل ما نطلع للدكتور بدنا نيجي نحجز لنا شهر ولا 10 ايام واحنا على الحال هذا بنروح نعالجهم
بوجعوا تاني، بنروح نعالجهم بوجعوا تاني من ايش؟ من الحواجز. بنكاتل عشان نروع بيوتنا، بطخوا علينا غاز، بطخوا علينا قنابل صوت، بطخوا علينا رصاص، وبننام في الشوارع وبنتبهدل. مين سائل عنا؟ ما حد سائل عنا، ولا حد حيعمل لنا اشي. وين محمد؟ تعال، هيهم، كل يوم بدي اطلع فيهم كلهم. هيهم بتبهدلوا، بمرضوا، بعيوا. كل ما اطلع بمرضوا وبعيوا وباجي فيهم تاني. שגרה בדרום. בחורף 2005 אין יום אחד בלי נפילות. הנה אירוע יומיומי שכבר איש לא מתרגש ממנו. אנחנו מפנים את המכונית שלנו למחסום ארז. לפני דקות אחדות נחתה כאן, במרכז התעשייה, פצצת מרגמה. אחד העובדים, ניסים ארביב, נפצע קשה. מה זה בדיוק? ממש מפחיד. אין מילים, זה פשוט לא אי אפשר לתאר את זה. זה פשוט מפחיד. עד שאתה לא עומד בסיטואציה, אתה לא יודע להבין את זה בכלל. חוסר אונים, אתה לא יודע מה לעשות. לא לגוע בו, לא לעשות כלום. נורא קשה. חבר שעבד איתנו פה, בחור צעיר, עם אישה צעירה, עם ילד קטן, החיים שלו נגמרו פה. מה שבטוח שצריך לצאת מפה כמה שיותר מהר, מכל האזור המזופת הזה. השלמנו עם זה שיש התנתקות, השלמנו עם הכל, אנחנו כבר דואגים, אתה יודע, לפנות, ודווקא הנה עכשיו זה בזמן הקיפול זה קורה. כמה שיותר מהר. עם דחפורים להרוס את המקום, שלא יהיה זכר, המקום הזה תיכות אנדרטה. תרדפו אחריך לתוך הארץ. להגיב בהתאם. אנחנו לא נמצאים בתל אביב. גם העולם מסתכל עליך, זה שטח כבוש, אז הוא מסתכל עליך ככה. תהיה בתל אביב, הוא מסתכל עליך אחרת. יהיה לך את כל הזכות הלגיטימית להגיב בכל הכוח. פה מה תעשה? צור יריות? אתה כועס, אה? מה? אתה כועס. כואב. כואב, כי גם הוא בחור שהוא מאוד יקר לי. מאוד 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 יקר לי. אתה אומר להינתק. ומהר. חבל על כל יום. מה תענה לאלה שיגידו לך, שמע, זה שלנו, נתפסת בפחד? אני לא פחדן ולא תפוסתן, ואני חושב שזה מתוך כוח. הרבה פעמים אני בחיים שלי לא הסתבכתי במכות, לא בגלל שאני פחדן, אלא בגלל שאני יותר חזק ויותר גבר. אין שום קשר. לבוא וללכת ממקום שהוא לא שלך, שיש פה צריך כל איזה 3,500 משפחות על 1.5 מיליון פלסטינאים. בנתיב העשרה. עד איך זה ייגמר כל הסיפור הזה. הם בכנסת רבים והם מתלבטים וכן ולא, פה זה כבר איננו, פה זה כבר מת. ואתה כבר רוצה להעביר את המפעל שלך ואתה מתחיל להעביר. וזה מה שניסים עשה פה בעצם. ניסים הגיע לעבודה, הוא המשיך להגיע לעבודה בשביל לקפל את העניינים. לקפל 30 שנה, לקפל 30 שנה. ולראות שהדבר הזה מסתיים בשלולי דם פה על המוסך שלי, פשוט נורא. כל הזמן אתה חי, כאילו, במין תחושה כזאת של רולטה רוסית. מתי זה יגיע התור שלי? מתי זה ייפול אצלי בגינה? תגידו לך, מה הפתרון? לברוח? אני לא יודע אם זה לברוח, אבל אתה יודע, עדיף להיות שפן חי מאריה מת. בדיוק פה, מאחור, אשתי עובדת. ואני, כשקיבלתי את הטלפון הזה, קיבלתי צמרמורת בכל הגוף, לא הבנתי מה קורה. איפה היית כשזה קרה? המשרדים רעדו, יצאנו לראות, התחילו לצעוק למטה. כשקורה דבר כזה? קשה, קשה. מה את מרגישה? מה את חושבת? שלאף אחד לא אכפת מאיתנו.
לא מעניין אותם שהמפעלים פה קורסים ולא מעניין אותם מכלום. אתה לא יכול לתת לילדים לצאת החוצה, אתה לא יודע איפה זה ייפול. מה את חושבת על ההינתקות? שזה יקרה מהר, כמה שאפשר. למה לא לקחת הפקלאות פשוט לזוז? לאן לזוז? לאן לרחוב, להקים אוהלים, לאן לזוז? אין לי לאן ללכת. אם הייתה לי אפשרות, הייתי הולכת, אין לי לאן. אין לי. פשוט ככה, אין לנו אפשרות לקנות בית. אז אנחנו תלויים באנשים שלמעלה. ולאף אחד מהתושבים אין את האפשרות, אחרת כולם היו בורחים. דמנו הפקר, חד וחלל. אם זה היה קורה בסדרות, כל המדינה הייתה רועשת ודועשת. אבל עוד אחד מניסנית, מי זה מניסנית בכלל? מי אלה מתיישבים בכלל? איך תראה מה שקורה בגוש, איך תראה מה קורה בכל היישובים. מתחים, מתחים יומיומיים, עד מתי? אנחנו, הגלם של המפקר, אנחנו לא בני אדם, אנחנו לא אזרחים שווי זכויות. מה הפתרון? לזרז את ההינתקות. לא לזרז את ההינתקות, תפסיקו בחייכם, ההינתקות היא מזרז את הפגיעה בנו. ההינתקות, כל התוכנית ההתנתקות המטומטמת הזו, היא פוגעת בנו יותר. אנחנו נותנים להם זמן, נותנים להם אפשרות. הכל לגיטימי אצלהם, למה? אנחנו הכובשים! אנחנו האנשים הקשים. מה, אולי הוא צודק? אולי, הכל אולי. אז אנחנו חיים במדינה של אולי? אם אנחנו משחקים באולי, בנדמה לי, אנחנו לא משחקים פה במשחק קלפים או דמקה, אנחנו משחקים בחיים של אנשים. עם מי עשית שלום? עם עצמך? עם העם שלך אין לך שלום, אתה רוצה לעשות שלום עם אחרים? על מה? על כאילו? על מה? אם היה שלום אמת, יודע מה? הייתי מוכן להקריא את הקורבן הזה. אם אני יודע שמפה ועד... היית מפנה? כן. כן, הייתי מפנה ברצון, אם זה יהיה שלום אמת. אבל אנחנו יודעים כולנו. כולנו יודעים שזה לא שלום אמת. והכל למראית עין. מה אתה עושה אם יבואו לפנות אותך? מה אני אעשה? תתנגד בכוח? מה זה התנגד בכוח? להרים מיד על חייל לראש ביטחון? לא, חס וחלילה. חס וחלילה, אוי ואבוי לאותו אדם שצריך להרים יד על אנשי ביטחון שלנו. אתה בעד סירוב פקודה? תגיד לי, איפה אני הייתי כשסירבו פקודה אנשי השמאל לא רצו ללכת לשטחים? הרי היללתם אותם, שיבחתם אותם. בא לכם כבומרנג עכשיו. מלח הארץ קראתם להם. פתאום אנחנו לא מלח הארץ, אנחנו עוכרי ישראל. משליחי ישראל, אנחנו באנו להיות עוכרי ישראל. מה זה סירוב פקודה? אם אני הייתי צריך לפנות יישוב, אני אומר לך, הייתי מסרב פקודה, כן. חוויה נורא מפרידה, מאוד לא נעים. עשרה ימים נאבק ניסים ארביב שנפצע באזור התעשייה ארז על חייו, עד שמת מפצעיו. תתבייש! יהודי! אין לך לב! תתבייש! גם אתה! ככה בקלות, באלימות, באלימות! תתביישו! לא דיברתי אלייך. אוקיי. גמרנו. לא, באלימות, נראה אתכם. איך הוא אומר? רק שתדעו, פקד המרחב. נלך איתכם באלימות ואז נראה אתכם. ילדים שחוטפים בוקר, צהריים וערב פצצות. בלי בושה! שהוא ילך לפקד שלו, שילך לשר שלו ויגיד, אני לא יכול לפנות ילדים מהכביש. וזה רק ההתחלה. וזה רק ההתחלה. זה לא נעים. זה לא מנומס. ילדים שלא תעיזו לזוז מפה. שלא תעיזו לזוז. הרי כשאתה תהיה זקן, ישאלו אותך, סבא, איפה היית כשגרשו יהודים? הרי זה לא יהיה. רק בגרמניה גרשו יהודים. המקום היחידי שגרשו יהודי בגלל שיהודי, זה היה בגרמניה. לא מגרש יהודי! 5,000 מרגמות נפלו עלינו.
הדם שלנו פחות אדום. אם הילד הזה ימות, זה פחות נורא. פשוט צריכים לדעת את האמת. למה מגיע לו שיפולו? החלטת לפנות הילד הזה מהבית, לעקור אותו, לתלוש אותו מאיפה שהוא נולד. אבל למה להרוג אותו? מה הוא עשה? מה הוא עשה? למען השם? רזי ואני משוטטים על הגבול הדק בין חאן יונס לנווה דקלים. מארחנו, מחברת ההפקה הפלסטינית, מחזיקים שלט גדול טלוויזיה שלא יפתחו עלינו באש מן העמדות הישראליות. כל הסבל הזה שעובר עלינו הוא סבל מיותר. אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, לאן אנחנו מגיעים. מדינה פלסטינית קום תקום, אין אלטרנטיבה אחרת. לכן אני תוהה ושואל מה זה מביא לשני הצדדים. להמשיך ולשקוע בבריכת הדם הזאת לשווא. אנשי הביטחון מסרבים לעלות לקומה העליונה, אבל אני מתעקש. כישראלי קשה לי להאמין שתיפתח עליי אש כוחותינו. אבל כאן זה חאן יונס, מרחק קצר של לחיצה על ההדק. איפה אנחנו כאן עומדים? אנחנו עומדים ממש על הגבול בין מחנה פליטים חאן יונס לבין גוש קטיף. זה ממש הגבול. אתה רואה את החרבות האלה. הכל היה כתוצאה של פעולות הצבא שבוצעו במהלך החודשים השנים האחרונות. זה המצב. רזי, הוא מחזיר לכם את עזה. מחזיר, אני מברך. אני מברך על זה, ללא ספק. אבל נסיגה מעזה לא תפתור את הבעיה הפלסטינית. לא תפתור את הבעיה הפלסטינית. אני לא יודע שיש אדם שפוי בדעתו, בישראל, כאשר העם הפלסטיני מגלה נכונות, כל מרחיקת לכת, שאנחנו מסתפקים במדינה פלסטינית בגדה המערבית ורצועת עזה. זה ויתור על חלום שעדיין חי, עדיין טרי. אני יונק את זה מהחלב של אמא שלי, שאבא שלי וההורים שלי חיו בכפר שעדיין קיים בתוך מדינת ישראל, ואני אומר שאני מוכן להתפשר. הציבור בישראל הוא אחוז פאניקה. אנחנו נחזיר לכם את גוש קטיף, נקבל את הקסאמים, לא רק בסדרות, אלא באשקלון, באשדוד. לדעתי לא יהיו קסאמים ולא יהיו יריות. חל שינוי? יסודי, מהבחינה הזאת יסודי. ואין לי שום ספק שהציבור הפלסטיני ברובו מוכן לפשרה כזאת. פשרה, אבל מדינה פלסטינית שתכלול נסיגה מלאה, פירוק של כל ההתנחלויות. אתה שונא את המתנחלים. אנשים שעושים כל מה שיכולים לעשות כדי למנוע נסיגה ישראלית מהשטחים, כדי להפוך את חייהם של התושבים הפלסטינים לגיהנום, הדברים מגיעים עד כדי כך שהם עוקרים את העצים של הפלסטינים. עצי הזית של הפלסטינים מונעים מהם לקטוף את עצי הזית. אלה בני אדם. אנשי הביטחון מייעצים לנו שאולי את חוששים. שאין גבול לאלימות. בשניים במאי נסעה טלי חטואל עם ארבע בנותיה לכינוס נגד ההתנתקות. ליד מחסום כיסופים נפתחה על המכונית אש. המחבל וידא מקרוב באכזריות את ההריגה של טלי ושל הבנות הילה, הדר, רוני ומירב. Yeah.
משתתפי האזכרה ביום ה-30 התעקשו לקיים אותה במקום הפיגוע. מזמן לא נראה הפחד כה קרוב ומאיים. שבוע אחר כך תקף צהל הפגנה נגד הכיבוש בלב רפיח והרג 8 ילדים ונערים פלסטינים. אני מתמלא ייאוש. נדמה לי ששרשרת הפיגוע, תגובה, סיכול ושוב פיגוע לא תסתיים לעולם. ההרג ברפיח הוציא את השמאל משלוותו והביא מאות פעילים למחסום כיסופים. הזעם על היחס הישראלי לפלסטינים הולך וצובר תאוצה. זה נגד החוק, אל תיגעו באזרחים. חיילים, אל תשתפו עם זה פעולה, זה נגד החוק. מה השם שלך, חתיכת חרא? מה השם שלך, אסור לך לגעת בי? מי אתה בכלל? זה הפגנה לא אלימה! זה הפגנה לא אלימה! נגד הארץ, הביזיון! נגד הארץ, הביזיון! העימות בהפגנת כיסופים היה על סף של אלימות פיזית בין השמאל למתנחלים. הטנקים, האתוסים שלכם, הורגים ילדים, אמהות, הורסים שדות, מה יש לכם? מה יש לכם? מה זה הקניבליזם הזה? איך אתם ישנים בלילה עם המצפון שלכם? אתם שותפים לפשע! אתם סרטן מגוף החברה הישראלית, ואני אוציא לך את הכל, ואני רק עליך. ותסלח לי, אני מחרבן עליך. כי זאת אומרת שלכם, כזמנים עלובים. אתם אשמים בכל מה שקורה כאן, אתם. הם חושבים שהם נלחמים, מה אני? האחים שלי לא נלחמים, הילדים שלי לא נלחמים. כולנו נלחמים. מה, הבן שלי לא בצבא? יהודים! היא עומדת לי רוצחים. אישה יהודיה עומדת לי רוצחת. אמר לכם שאני שאני רוצה להוציא אותנו? תירגעו! אבל דווקא בגלל שאנחנו רוצה להוציא אותנו, הם הורגים אותנו. אמא לארבעה ילדים ובהיריון, על מה היא הלכה? על מה היא הלכה? ביקור אחרון במחנה הפליטים של ג'באליה. הבית שבקצה הרחוב נמצא מול עמדות צהל בגוש קטיף. את הביקור הזה קשה לי לשכוח. פגישה עם אישה שלפתע בלילה אחד נחת עליה טיל, הרג את בעלה ושני ילדיה והרס את ביתה. وابو بيصلي تيجي من فوق لا احنا مع ابن المقسام ولا ابن المحاجر احنا بنصلي وعندي بيبي وعن اولاد صغار هيك تجينا تعال تفرج تعال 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 تفرج ايش اللي حصل فيه هاي الاطفال هذا لبيبي هذا لبيبي قذيفه تجينا من هون تعال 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 شوف تفرج تجينا من هون من هان تيجي جوزي اولاد اثنين تجينا قذيفه هيك واحنا نايمين ايش اللي عملنا بيتي هيك مدمر مين طلع فيه عندي 10 اولاد صغار كله بيبي بيبي ما حدش بيطلع فيه من حتى في 6 10 استشهد ما حدش قال لي انت وين وانا قاعد الحين بلف على الدور بشهد لله يا محسنين ايش عملت شلون انا عملت حاجه في شلون وانا نايمه هذا هي اولادي هذا اللي بغطيهم فيه هاي هذا الاولاد انا بغطي اولادي فيه هذا هذا وين اروح انا وين اروح مين يطلع فيا لا عرب ولا يهود الا الله واللي بيجور علي الله يجور عليه وبس وين اروح انتحر ما لفي داتا اي في את החיילים לפתוח באש ולראות כאן. לאש אין החסב התקדק אלי עדה פיהם לאן הם מדרובו לבית קדיף. رأى ضرب البيت هاي ليش يعني استر. ليش حسب تفسيره انا تفسيري مش يعني بدي اقول جبان ما بميزش اللي بيضرب علينا هو الارهابي احنا نو ارهابي احنا بنحب الصح احنا مدنيين لا حاملين سلاح لا وفهموا ولا بنضرب صواريخ ولا حاجه احنا في بيتنا وقاعدين ليش يضرب علينا قذيفه ايه ذنبنا يعني لما كي باين אנשים شهيدين רצים לתוך אוטובוס, מתפוצצים במסעדות. בסלק, בוגול לקום אל-יהוד בצרפו יק, לאנו בציר העמליית, אינם פסאי, נאז... אסמע, אתה בתגול אל-בחרבו. אתה אל-מחרב בוטלוש, ותרגע לי אנא...
انا في البيت بتطولش المخرب ترجع لي انا تستد في انا تستد في جوزي ولادي لا القاتل يقتل مش تقتل في انا هذا ضربك تيجي في انا تستد لا وبعدين انا الحين اللي راح الله يسهل عليه ببكي على البيبي الصغير وين البيبي الصغير اوريك اياه وين راحت البنت وين الصغير ياكل هذا بدي ياكل مين حق قال لي انت وين خلاص داويتش القذيفه ومع السلامه خلاص كلب ومات ببكي ببكي نظيف البيت نظيف כפר ים הוא התנחלות של משפחה אחת בגוש קטיף על הקו הכחול. המארח שלנו, אריה יצחקי, הוא היסטוריון. רעייתו, דתיה, הייתה פעם דוברת הגוש. שלום לא יהיה, כי שלום יהיה כשאנחנו נהיה בקו הכחול, כשאנחנו נהיה בתוך הים. תעבירי לי את יואב. אנחנו צריכים להבין שאנחנו מדברים בינינו באשכנזית, במערבית. זה לא נכון לגבי המזרח התיכון. פה חושבים אחרת. זה אימהות ששולחות ילד להתפוצץ. זה לא ייפסק. לא יכולה להבין אם ששולחת את הבן להתפוצץ, או הילד שהולך להתפוצץ, זה מתוך ייאוש, מתוך שאין לו מטוסים, אין לו גם נשק אחר. זה בולשיט. הוא הגיע לייאוש עמוק. זה בולשיט. אף בן אדם לא שולח את הילד שלו להתפוצץ מתוך זה. בחיית דינק, אנשים היו במלחמת העולם השנייה בגטאות, וזה מה לא עשו כדי לשרוד וכדי להגן על הילדים שלהם. אנשים יחפשו בזבל, הם יאכלו כלום רק כדי לשרוד. המחשבה שעצם החיים זה דבר שאתה נותן בשביל כבוד, או בשביל דבר אחר, זה צורת חשיבה אחרת. יצחקי מכין את עצמו לרגע האימות. יש הרואים בו גנרל בלי חיילים, תימהוני. אבל במחשבה שנייה, כדאי לקחת את דבריו ברצינות. הם רוצים לטרנספר אותנו, אותי ואותך, דרך אגב, בשלב השני, אחרי שיעבירו אותנו מכאן, אז אני רוצה להעביר אותם, לטרנספר אותם, לעקור אותם, לנתק אותם. איך תעשה את זה? באוטובוסים? במטוסים? בכל דבר, באוטובוסים, במשאיות. משאיות גם כן. בהסכמה בינלאומית, כן, בהסכמה בינלאומית. בפיצוי כספי. הם לא יסכימו לעולם, אתה יודע. אז זה לא יסכימו. גם אנחנו לא מסכימים. זה צביעות לומר שזה על טרנספר ברצון. הדבר הזה מתבצע, לא, אבל לא מרצון. אין טרנספר מרצון, זה אשליה. הדבר הזה מתבצע אחרי מלחמה. תמיד אחרי מלחמה, או תוך כדי מלחמה. אתה חוזה מלחמה, ואחרי זה מלחמה, מסעיות עוברות את הירדן. וגם את גבול מצרים בצפון סיני. תושבי... אתה אומר את זה כיהודי במצפון נקי? במצפון נקי, כי אני יודע שאין זומן לעשות את זה לנו. אני חושבת שתהיה התקוממות עממית כללית, לא רק בגוש קטיף. בנשק חם? אני לא יודעת, אני לא יודעת להגיד את זה. מתחמקת. אני לא הייתי רוצה לראות כזה דבר. מתחמקת. אני אעשה את המקסימום כדי להגן על הבית שלי, אבל זה לא עניין של הבית שלי, זה כדי להגן על ארץ ישראל, ואני מקווה שנצליח להעביר לציבור את המסר שאכן הנקודה היא ארץ ישראל. דתיה, תגידו לו בפורה הזאת, מלחמת אזרחים עקובה מדם. אם זה יקרה, זה לא ימיד. הפעם תהיה מלחמה בנשק חם, ואת יודע מה תהיה התוצאה? הפסד טוטלי לשמאל. כי מי שינצח זה המתנחלים ותומכיהם. מלחמת אחים? מלחמת אחים, עד חורמה. אתה תאחז בנשק? מי שינסה אם אחי ינסה לפנות אותי בשליחות האויב, אני אפנה את החיילים שיבואו לכאן איתי להילחם נגד המסיתים הללו. ואם החיילים יפנו אותך? החיילים לא יפנו אותי. נניח שכן? אין, נניח שלא. נניח שכן? לא, זה לא יקרה. אתה מדבר על מלחמה, מלחמת אחים. אני מודיע לך שאנחנו נילחם עד חורמה. מלחמת אחים. בנשק חם. בנשק חם. בנשק חם, נגד מי שינסה להרוס את ארץ ישראל. זה הרס החלום הציוני, הרס המדינה, ואדם שבא לעשות את הדבר הזה הוא בוגד, משתפ, סייען, ומבחינתי אפשר לראות בו בלי בעיות. הפוליטיקה מתגמדת מול הטרגדיה האישית. לסיום המסע אני חוזר עם שלה אל בית העלמין של גוש קטיף. כאן תמונה ביתה בת השש. שנה לפני האסון הזה נרצח בעלה דורון בידי מחבלים. שלה שיקמה את עצמה, נישאה מחדש, והביאה לעולם עוד שני ילדים. זה הילדים החדשים, אלעד ואחינועם. זה החיים החדשים שקיבלנו. ולא טוב שאנחנו מפילים על ילדים את התפקיד הזה של... של לעזור להורים להשתקם, אבל בפועל...
בפועל ילד עוזר. ילד עוזר לבנות את החיים. את לא משתחררת מהכאב של הבת. אי אפשר להשתחרר מכאב של ילד. ילד זה משהו שהוא פשוט... החוסר הזה הוא פשוט משהו תהומי כל כך, שאתה גם... הוא בא לך כל פעם במקום אחר. כך ליוויתי אותה גם אז, ב-1994, זמן קצר אחרי שתמנה כאן את טל הקטנה. דמעות חנקו את גרוני כשצילמתי אותה יושבת, וכמו מלטפת את חלקת הקבר הטריה. אני מביט בה עכשיו. של השורשן לעולם לא תודה בדבר, אבל אני חש כי בסתר ליבה גם היא כבר השלימה עם כך, כי עד סוף השנה לא יישארו יהודים בגוש קטיף. את לא חושבת שדורון היה קורבן שווא של ההתנחלויות, של הרעיון? יש לך מחשבות כאלה? אם ככה... אז כל הישיבה שלנו פה בארץ הזאת היא קורבן שווא. יכול להיות שהיינו צריכים ללכת על פי התפיסה החרדית, להישאר בחוץ לארץ, וכשאלוהים ירצה, יביא אותנו לפה. זה לא נכון. קורבן שווא, ואנשי כנרת זה גם קורבן שווא. המחשבה שאני אצטרך להוציא את הבת שלי מפה היא בלתי אפשרית מבחינתי. איך מתמודדים עם דבר כזה? לא יודעת. איך התמודדתי עם בת שיום אחד הייתה פה ויום אחד כבר לא הייתה פה? בכל זאת עברו 10 שנים ואני פה. לא יודעת איך עושים את זה, באמת? לא יודעת. אבל... בוא תתפלל איתי שאני לא אצטרך לעמוד במבחן הזה. ואם נצטרך לעמוד במבחן, אז תהיה איתי פה. לכאוב איתי את הכאב שלי. אני רק רוצה דבר אחד. האמת שהיא שיש לי מאוד רצון כן אחד. שאנשי השמאל, שכל כך מאמינים שהפתרון לשלום יהיה בעקירת יישובים, אני מצפה מהם שאם אנחנו נצטרך לעמוד בזה, שהם יכאבו. כלומר, אני אכאב מאוד אם אני אראה אותם שמחים לעד. אני רוצה שזה יבוא באמת מתוך מקום שבן אדם אומר, כואב לי מאוד לראות 35 שנות התיישבות, אנשים שהאמינו בדרכם, אנשים טובים, אנשים ישרים, באמת מלח הארץ. זה מלח הארץ, אין מה להגיד על אנשי התיישבות. אני מאוד מצפה שיהיו אנשים שיבואו לכאוב איתנו ולבכות איתנו ולהצטער איתנו, שזה לא יהפוך להיות ימין ושמאל, אלא שבאמת אנשי השמאל יהיו שותפים לכאב הגדול שלנו.